אומר, הכי מהיר זה הכי טוב במקרה הזה. יאללה, נמצא גם לו. כן. טוב, אין... אוקיי, וזה אחד הקרבות היותר מעניינים שנראה כאן במשך היום. מיכאל רייכלין במיצובישי קולט פוגש את... ושתיהם קרובים ל10 שניות, רייכלין ירד מ10 שניות כמה פעמים, אלי אלבג היה קרוב ל10 שניות בצד השני, והניצחון למיכאל רייכלין, והתוצאה שלו 9-5-9-0, בצד של אלי אלבג 10-4-4-2. שוב הוא עושה את זה מתחת ל10 שניות, 9.59. זה יום של שבירת שיא. בואו נסתכל על הריאקשן טיים. בריאקשן טיים דווקא בצד של אלי אלבג 0.198, ובצד של מיכאל רייכלין 0.501. אם הוא היה מגיב יותר טוב לרמזור זה יכול היה להיגמר עוד הרבה יותר גבוה. זה אני, כן? זורק, אתה לא מסתכל לצעוק.